החיים שנעשו מתוחכמים ומהירים מציבים אתגרים חדשים בפני המורים. זה לא פשוט לחנך את הדור הנוכחי. בני הנוער צריכים להתמודד עם סביבה משתנה ועמוסה בגירויים. נדרשים מורים איכותיים ומקצועיים, בעלי השכלה רחבה והכי חשוב, מנהיגים, שיובילו את התלמידים להצלחה במציאות העכשווית. יצאנו לפגוש את דוקטור טילי וגנר, ראש בית הספר לחינוך במכללה האקדמית בית ברל, ודוקטור אביבה קליגר, ראש תוכנית האמטיץ', כדי לשמוע כיצד עושים זאת נכון. דוקטור טילי וגנר, הגעתי לכאן כדי לשאול מה הם לימודי אמטיץ' ולמי זה מיועד. לימודי אמטיץ' משדרגים את תעודת ההוראה לרמה של תואר שני. בעצם אתה מקבל פה בסיום הלימודים תואר שני בהוראה פלוס תעודת הוראה במקצוע. לדעתך איזה כישורים ותכונות נדרשים כדי להצליח בלימודים ולאחר מכן להמשיך בתחום? קודם כל היא מיועדת לאנשים בעלי תואר ראשון, עם הישגים גבוהים בתואר הראשון. התואר צריך להיות באחד ממקצועות ההוראה. אנחנו מחפשים אנשים עם ברק בעיניים ותשוקה לחינוך. אנשים שרוצים להקדיש את החיים שלהם, לחנך דור צעיר, לחנך את הדור הבא. דוקטור אביבה קליגר, כיצד בנויה תוכנית הלימודים? תוכנית הלימודים בנויה כך שהסטודנט נחשף לשלושה צירים מרכזיים בתוכנית הלימודים. הציר הראשון הוא בעצם ארגז הכלים של המורה, זה יסודות ההוראה, זה חשיבה, למידה, תכנון וערכה. הציר השני הוא יותר בהיבט החברתי, שונות, שוויון, קהילה וחברה. והציר השלישי עוסק יותר בהיבט הערכי של אתיקה ואסתטיקה של ההוראה. כל סטודנט בוחר להתמקד באחד מן הצירים המרכזיים, וזה בעצם מגדיר אותו אחר כך איזה מין סוג של מורה ואיזה דמות חינוכית הוא יהיה בעתיד. הדברים שמייחדים את התוכנית הם שהתוכנית גם מיועדת ומותאמת למגזר הערבי וליהודי. כמו כן, יש דגש רב בתוכנית שלנו על עיון ומחקר. התוכנית נמשכת במשך שנתיים ימים, כשבכל שנה ההיקף הוא יומיים בשבוע, מהבוקר עד אחרי צהריים ערב. יש הטבות מיוחדות למתקבלים לתוכנית. כל סטודנט מקבל מלגת קיום כל שנה במשך שנתיים. כמו כן, יש הלוואות מותנות לצורך מימון שכר הלימוד בכל שנה ושנה. אנחנו מחפשים יכולת ללמוד ורצון ללמוד ולהתפתח. במהלך התוכנית אנחנו מעצימים את הדברים האלה שאנחנו מחפשים בהם. אנחנו מעצימים, אנחנו גם נותנים להם כלים. ואני מאמינה שהם יוצאים מכאן, יש להם באמת את כל היכולת ואת כל האפשרות להיכנס למערכת החינוך הלא פשוטה שלנו ולהשפיע ולשנות.